אז כן, שיניתי פה מספר דברים. דבר ראשון, פה שיניתי במקום סטיירס, החלפתי את זה לסלאבס, וגם הרחבתי את זה טיפה. אז כן, בעיקרון, הנה גם פה הורדתי את הסנד, כאילו את הסנדסטון, את הסטיירס שהיו פה, כאילו אני הולך להמשיך, פה כנראה הולך להיות הסטורג' רום. אין לי מושג מה זה הולך להיות, אבל אני רוצה שזה יהיה בניין יחסית גדול. אין לי מושג מה אני הולך לעשות, אבל כן, כי כבר נמאס לי מלשים את כל הצ'סט פה. הנה פה, זה די מעצבן. אני כל הזמן מתבלבל בין הסדר שלהם. גם, בוא נראה אם זה פה, אם אני לא טועה. הנה, גם השגתי הרבה מאוד סנדסטון. גם קצת קאבלסטון השגתי, רדסטון, והדיימונד שאמרתי לכם עם הפורצ'ן, אז השגתי את זה. גם בוא נראה, יש לי פה את האנדר צ'סט שלי, פה סתם דברים רנדומליים כי הייתי עצלן, ופה כל הווד. אז כן, זה מה שיש לי בינתיים. אני עכשיו רציתי לעשות משהו עם רדסטון, אם אני לא טועה יש לי את זה פה, או לא. איפה זה? הנה בכלל פה. אז הנה התחלתי להשיג, כאילו התחלתי להכין טיפה דברים עם רדסטון, רציתי לעשות את זה, אבל קודם חשבתי שאני צריך להתחיל מסטורג' רום. אז אני הולך קצת טיפה להרחיק את זה אחורה, ואז אני כבר אחשוב על רעיון. אז נתראה עוד חצי שנייה. אז כן, עברה חצי שנייה והרחבתי את זה טיפה. גם שמתי פה את הטורצ'ס, הם לא הולכים להישאר פה, אני כבר בקרוב יחשוב מה לעשות איתם. וכן, זה בינתיים עכשיו בסיס נראה מפה. טוב, לא בסיס, ההתחלה של הבסיס. אז כן, אני הולך עכשיו להתחיל את הסטורג' רום, שלמקרה שאתם לא יודעים זה הרום שכל הצ'סטים נמצאים. אז בואו נתחיל. אוקיי, התחלתי לבנות ושמתי לב כרגע למשהו מוזר. כמו שאתם יודעים, אם מנסים לשים טורץ' על health slab, שזה כאילו חצי בלוק, אי אפשר לשים את זה. אבל אם ליד החצי בלוק הזה יש פה מעליו, סוג של מעליו את ה-crafting table, אם אני מנסה לשים את הטורץ', זה הולך לשים אותו על crafting table, שזה די נחמד, אני כנראה אשתמש בזה, אולי אני אשתמש בזה בשביל סתם ליופי להעיר פה את זה, אני אשים אותם, כאילו כל כמה בלוקים אני אשים crafting table אחד ואני אשים לו כמה torches עליו, אבל לא יודע, נראה. אז כן, אני הולך להמשיך לבנות, יש לי כבר רעיון. אז בואו נראה איך זה יצא. אז כן, בינתיים יש לי כמו רעיון קטן למשהו נחמד. אוי, שנייה, הפריימים שלי יורדים, אבל כן, זה הרעיון. לא יודע, אני חושב שזה נראה יפה. חשבתי גם כאילו לעשות בדיוק אותו דבר רק הפוך וכמה בלוקים למעלה, ושלאבא או מים ירדו ממנו. אז ירדתי לחפש לאבא, בשביל שאני אשים אותו בבקט, ובבלוק הראשון שחצבתי, כאילו בשביל להמשיך לחפש ישר ואז למצוא לאבא, בבלוק הראשון שחצבתי, מתחת היה שם דיימונדס. חשבתי לעצמי, וואי, איזה מזל, מצאתי דיימונדס על הבלוק הראשון, האם כדאי להמשיך כאילו פשוט ישר, כאילו מה הסיכויים שאני אמצא דיימונדס, אבל חשבתי לעצמי, טוב, נו, אני במלך חיפשתי לאבא, אז דיימונדס זה סתם בונוס, אז בואו נמשיך ישר, ונחשו מה, אחרי זה 10 בלוקים, עוד פעם דיימונדס, אז יש לי עוד 15, יש לי כבר נראה לי איזה 27 או משהו, 22. טוב, בכל מקרה נתחיל את מה שרציתי לבדוק. הנה, פשוט נשים לאבא ונראה אם העץ מתחיל להישרף. כן. אוי אוי, חבל מאוד. חבל מאוד. דווקא מאוד אהבתי את העיצוב הזה. אולי נשנה את זה לסנדסטון, אבל חבל כי מאוד אהבתי את הרעיון שזה ככה. כאילו שזה דומה לסנדסטון, אבל לא. טוב, בואו ננסה את זה עם סנדסטון ונראה איך זה הולך להיראות. אז כן, בדקתי כרגע עם המדרגות של הסנדסטון, וגיליתי שיש לי בעצם 39 דיימונדס. אז כן, המספר הרבה יותר גדול. אז בואו נראה איך זה נראה. לא יודע, זה נראה בסדר, אבל אהבתי יותר את המראה הקודם. לא יודע, אולי אפשר לשנות את זה טיפה. אולי ננסה, אוי. אופס, בוא נראה אם יש לי את הבלוק. יופי, מזל. בואו ננסה אולי להחליף את הסדר שלהם. אוי, נפל לי אחד. טוב, לא משנה.
אז ננסה להחליף, הסנדסטון מקדימה ובצדדים, אני אפילו לא יכול לטפס את זה. טוב, שנייה. אוקיי, אז בואו ננסה עם הסנדסטון מקדימה. דקה, אוקיי, פה. וננסה בצדדים, נשים את הסטיירס. נראה איך זה ילך. בואו נראה. כנראה אני משער שזה... אני כנראה אלך עם זה, כי לא יודע למשהו, אני רואה פה את המדרגות האלה וזה איכשהו מזכיר לי את זה מסיבה כלשהי, לא יודע אם זה אפילו קשור, אבל איכשהו זה מזכיר לי את זה, אז כן, אני אלך עם זה. אז כן, לדעתי החלק הזה נראה טוב. בואו נראה איך זה נראה עם לבה. נשים לבה פה. חשבתי על אולי לשים באחד לבה ובאחד מים, לראות איך זה ייראה, אבל כנראה נשאר עם לבה. החלק שאני מפחד זה אם אני יום יבוא ואני פשוט ידבר ולא אשים לב, אז אני אבוא פוף וייכנס לבפנים, שזה יהיה מצער מאוד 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 מאוד. אז לא יודע, דווקא נראה נחמד מאוד. אולי אני אפילו, יש רעיון לכניסה, כמו שאתם רואים, לא יודע אם אתם שמים לב, אבל יש כמו סוג של, לא יודע איך לקרוא לזה, סוג של צורה. כן, צורה זה כנראה מילה מתאימה, אין לי עוד משהו. סוג של צורה כזאת היא מעוגלת עם פינות, אז כנראה אני ילך על משהו כזה, שיראה תואם למגדלים. אז בואו נראה איך זה יצא. אז כן, זה מה שאני עשיתי פה. כאילו, זה מה שאני עשיתי בינתיים. אז מה שעשיתי זה, עשיתי את הדבר הזה עם הקורנר סטיירס. אני ממש אוהב את זה, אני שמח שהם הוסיפו את זה למשחק. אני באמת חושב שזה מוסיף הרבה אפשרויות של עיצוב. עשיתי פה את הדבר הזה של הקורנר סטיירס. זה עושה כמו צורה כזאת מוזרה, לא יודע, נחמד. גם הנה, כמו שאתם רואים, יש פה סוג של פער קטן. אוקיי, טוב. יש כמו פער קטן, אני אקרא... אוי! פאק. טוב, מזה חששתי. לא יודע איך קיבלתי מכה מזה, להתחשב שעמדתי מול זה ואז הלכתי ישר ואז נשרפתי. טוב, אוי, למה לא קפצתי לפני זה? ג'יניוס. טוב, בכל מקרה, כמו שאתם רואים, יש פה פער קטן, אז כנראה אני הולך נו באמת. טוב, אז כנראה אני הולך לשים פה סנואו, כאילו לשים פה סנואו. פאקינג סנאפשוט. אני כנראה הולך לשים פה סנואו, גם פה אני חושב שזה יראה ממש טוב. למעלה אני סוג של הולך לגשר את זה, לא יודע איך להגיד את זה, לגשר את זה עם ווד, ואז אולי לעשות עוד סוג של קומה כזה, למקרה שאני אצטרך עוד מקום לצ'סט, ונראה איך זה יצא. הנה גם שכחתי להגיד שעשיתי רצפה דומה טיפה הייתי אומר דמקה בערך. אז כן, כמו שאתם רואים זה הולך ככה זה הולך ככה ממשיך, אני כנראה ארחיב את זה עוד יותר ונראה איך זה יצא. אז כן, כמו שאתם רואים שיניתי פה טיפה, טוב לא טיפה יחסית, לא הרבה אבל כן שיניתי פה. אז פה הגדלתי את זה והוספתי את הגלאס פיינס בשביל שאני לא אכנס וכאילו ייכנס בפנים וישרף. זה כבר כמעט קרה לי כמה פעמים, אז כן, עדיף להיות כאילו בטיחות. חשבתי אולי אני אשים גם גלאס פיינס גם פה, כאילו גם למעלה, אבל לא יודע, נראה איך זה יראה אחר כך. גם אחר כך הלכתי להשיג סנואו, ושמה, הנה שמה גם הכנתי לעצמי את המכונת סנואו. הנה, יש פה סנואו, אני לוחץ על הכפתור, הנה סנואו אינסופי, דוחף את זה ואין סנואו. אז כן, עשיתי את זה בשביל הסנואו. חוץ מזה, סליחה על זה, הנה חוץ מזה הנה פה יש לי את הסנואו. בצד גם עשיתי את ההמשך של הסטיירס האלה. הבעיה היא שאני לא כל כך אוהב איך שהקיר הזה נראה בי בפנים. כאילו אני אוהב את הרצפה, כי אני חושב שזה נחמד, אבל את הקיר לא כל כך. נראה אולי בעתיד אני אעשה עם זה משהו, אולי פה אני אעשה כאילו, אני אגביה את הקיר הזה יותר ואעשה עליו כמו פיקסל ארט קטן, עוד משהו, אני רק רוצה לציין את זה, סתם, כן. אז זה מה שבינתיים שיניתי, זה עדיין לא סופי, כנראה אני הולך לשנות את זה עכשיו עוד פעם, אבל לא יודע, נראה מה הולך לקרות. אבל עד אז בינתיים זה הולך להסתפק, כאילו אני הולך להסתפק בזה, בינתיים אני הולך להשאיר את זה ככה.
הנה פה ארגנתי טיפה, לא כל כך מאורגן כי עכשיו די מאוחר ואני עייף ואני עצלן. אז כן, אז בינתיים אני הולך להשאיר את זה ככה. נראה לי נשאר לי עוד טיפה דברים שלא העברתי, אבל כן, זה בסך הכל הכל. עכשיו אני הולך להראות לכם צ'יקן פארם שרציתי. אוקיי, אז בניתי את חוות אוי, טיפה להגים. את חוות הצ'יקנס. יש לי פה גם את יותם שיסתכל עליי. ואני הולך לשים פה, הנה, אגס וגם פה. עכשיו מה שקורה, כשאני לוחץ על הלבר, זה הולך פה כבר נגמר, אז אין לי פה כלום. אבל מקווה שיצא לי פה צ'יקן, כן. הנה צ'יקן. ואחר כך אמור להיות לי פה יותר אגס. אז כן, כמו שראיתם החווה עובדת, כשהצ'יקנס יהיו יותר גדולים, אז הם יטילו ביצים, ואז אני אוכל עוד פעם לשים את הביצים פה, ללחוץ על הלבר, וכמו שאתם רואים, הטורץ' מתחבא ועוד פעם פועל. זה מה שמפעיל ומכבה את הדיספנסרים, כי יש פה קלוק מתחת. אז כן, ככה זה, ואז פה אני לוחץ, וזה הולך להוציא לבה לחצי שנייה, ואז להחזיר אותה. ואז זה הולך להרוג את רוב הצ'יקנס, ועדיין נשארו פה. וכן, זה בסך הכל המכונה. זה גם סוף הפרק, אני מקווה שנהנתם. יותם היה פה, כן, כמו שאמרתי, יותם היה פה, הסתכל עליי. אני אולי טיפה יעצב את זה, כי בינתיים זה לא נראה כל כך משהו. וזהו. אז אני הייתי דוד, נתראה בסרטון הבא, והייתי רוצה להגיד תודה קצרה כאילו לכל האנשים שהגיבו בסרטון הקודם שלי. היה לי ממש הרבה תגובות, כאילו יחסית לפחות בשבילי, היה לי הרבה תגובות כבר על הדקות הראשונות שהעליתי את הסרטון, שזה ממש נחמד, וגם אחר כך קיבלתי תגובות טובות. אז תודה לכולם, אני שמח שנהנתם מהסרטון הקודם, אני מקווה שתהנו גם מזה, ונתראה בסרטון הבא.